כל אחד ואחת מאיתנו ניגשים בטבעי לקבלת החלטות בצורה שונה, אחד אמוציונלי יותר, השני יותר מהשכל, אבל כולנו בני אדם ולכולנו יש הרבה כלים. מה אני רוצה לומר? אני רוצה לומר שאיך שאנחנו ניגשים היום להחלטות שלנו, זה לא גזירת גורל, אפשר להרחיב, אפשר להשתמש ביותר כלים שיש לנו, אפשר לדעת איך להסתכל בצורה יותר מודעת על הדברים, להפחית את ההשפעה של הגורמים הלא מודעים, הרי יש עולם שלם לא מודע שמשפיע על קבלת החלטות שלנו, אני כותב את זה בספר, בפרק גורמים חוסמים, פחדים, דמיון וכו' וכו'. אז איך שאנחנו מקבלים את ההחלטות שלנו היום בתחומי החיים השונים, אם טוב לנו עם זה, סבבה, אף אחד לא מנסה לשנות אף אחד אחר, אבל אם זה לא 100% טוב, או אם זה טוב לפעמים ואנחנו רוצים לדעת איך, בום, להיכנס לתוך תהליכי קבלת החלטות השונים שלנו בחיים בצורה מובנית, מכוונת ומודעת, אז יש מקום ללמוד.